טוב, אחרי כל מה שהיה עם אבא שלי, החלטתי שאני חייב לנסוע לקצת, ונסעתי לתאילנד לחצי שנה. ואני אומר לך, יהודית, זו ההחלטה הכי טובה שקיבלתי בחיים שלי. זה פתח לי את הראש. קודם כל, אני הבנתי גם שאני חייב לטייל יותר בעולם. זו הייתה חוויה מאוד חזקה. וואלה. מה איתך, יהודית? את מטיילת? היית במקומות מעניינים? לא עשיתי ממש טיול, אבל הייתי באירופה וכאלה, אתה יודע. כן, אירופה זה כיף. במיוחד שאתה מבוגר יותר, אתה יודע להעריך את כל התרבות שם. אבל הכי כיף זה היה טיול אחרי צבא, הודו, נפאל, כאלה. הכל בסדר? את מסתכלת עליי במבט מוזר, יהודית. כן, אתה פשוט נורא מזכיר לי מישהו, ואני לא בטוחה מי, ואני כל הדייט אני מנסה להיזכר. מי לעשות לך את החיים קלים? אוקיי. רוברט רדפורד. לא. נו בטח, רוברט רדפורד. כל הילדות אמרו לי שאני דומה לרוברט רדפורד שהיה צעיר. לא משנה. לא? טוב. נכון הכינוחים פרטיים? מאוד מאוד, אתה רוצה לטעום את עמוס שוקולד? קחת אותם, תראה איזה יופי. הבנתי את מי אתה מזכיר לי. רוברט רדפורד! רוברט רדפורד! אני חייבת ללכת. לאן את הולכת? סרט זה לא יעבוד. יהודית!